ספר נחמיה, פרק א'. דברי נחמיה בן חחליה. ויהי בחודש כסלו שנת 20, ואני הייתי בשושן הבירה. ויבוא חנני אחד מאחי, הוא ואנשים מיהודה, ואשאלם על היהודים הפלטה אשר נשארו מן השבי ועל ירושלים. ויאמרו לי, הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה, ברעה גדולה ובחרפה, וחומת ירושלים מפורצת, ושעריה נקצתו באש. ויהי כשומעי את הדברים האלה, ישבתי ואבכה, ואתאבלה ימים, ואהי צם ומתפלל לפני אלוהי השמיים. ואומר, אנא, אדוני אלוהי השמיים, האל הגדול והנורא, שומר הברית וחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. תהינה אוזנך קשבת ועיניך פתוחות לשמוע אל תפילת עבדך, אשר אנוכי מתפלל לפניך היום, יומם ולילה, על בני ישראל עבדיך, ומתוודה על חטאות בני ישראל אשר חטאנו לך, ואני ובית אבי חטאנו. חבול חבלנו לך, ולא שמרנו את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים אשר ציווית את משה עבדיך. זכור נא את הדבר אשר ציווית את משה עבדיך לאמור, אתם תמעלו, אני אפיץ אתכם בעמים. ושבתם אליי ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אם יהיה נידחכם בקצה השמיים, משם אקבצם והביא אותם אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם. והם עבדיך ועמך אשר פדית בכוחך הגדול ובידך החזקה. אנא אדוני, תהינה אוזנך קשבת אל תפילת עבדך ואל תפילת עבדיך החפצים ליראה את שמך. והצליחנה לעבדך היום, ותנהו לרחמים לפני האיש הזה, ואני הייתי משקה למלך. פרק ב'. ויהי בחודש ניסן שנת 20 לארתחשסת המלך יין לפניו, ואשא את היין ואתנה למלך, ולא הייתי רע לפניו. ויאמר לי המלך, מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? אין זה כי אם רוע לב. ואירא הרבה מאוד, ואומר למלך, המלך לעולם יחיה, מדוע לא ירעו פניי, אשר העיר בית קברות אבותיי חרבה, ושעריה עוקלו באש? ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? ואתפלל אל אלוהי השמיים, ואומר למלך, אם על המלך טוב, ואם ייטב עבדך לפניך, אשר תשלחני אל יהודה, אל עיר קברות אבותיי ואבננה. ויאמר לי המלך, והשגל יושבת אצלו, עד מתי יהיה מהלכך? ומתי תשוב? וייטב לפני המלך, וישלחני, ואתנה לו זמן, ואומר למלך, אם על המלך טוב, איגרות ייתנו לי על פחבות עבר הנהר, אשר יעבירוני עד אשר אבוא אל יהודה, ואיגרת אל אסף, שומר הפרדס אשר למלך,
אשר ייתן לי עצים לקרות את שערי הבירה אשר לבית ולחומת העיר ולבית אשר אבוא אליו. וייתן לי המלך כיד אלוהי הטובה עליי, ואבוא אל פחבות עבר הנהר ואתנה להם את אגרות המלך, וישלח עמי המלך שרי חיל ופרשים. וישמע סנבלת החורוני וטוביה העבד העמוני, וירע להם רעה גדולה אשר בא אדם לבקש טובה לבני ישראל. ואבוא אל ירושלים ואהי שם ימים שלושה, ואקום לילה אני ואנשים מעט עמי, ולא הגדתי לאדם מה אלוהי נותן אל ליבי לעשות בירושלים. ובהמה אין עמי כי אם הבהמה אשר אני רוכב בה. ואצאה ושער הגיא לילה, ואל פני עין התנין ואל שער האשפות, ואהי סובר בחומות ירושלים אשר הם פרוצים ושעריה הוקלו באש. ואעבור אל שער העין ואל ברכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתי. ואהי עולה בנחל לילה, ואהי סובר בחומה, ואשוב ואבוא בשער הגיא ואשוב. והסגנים לא יגבעו אנה הלכתי ומה אני עושה. וליהודים ולכהנים ולחורים ולסגנים וליתר עושי המלאכה עד כן לא הגדתי. ואומר עליהם, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בה, אשר ירושלים חרבה ושעריה ניצתו באש. לכו ונבנה את חומת ירושלים ולא נהיה עוד חרפה. ואגיד להם את יד אלוהי אשר היא טובה עליי, ואף דברי המלך אשר אמר לי. ויאמרו, נקום ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה. וישמע סנבלת החורוני וטוביה העבד העמוני וגשם הערבי, וילעיגו לנו ויבזו עלינו ויאמרו, מה הדבר הזה אשר אתם עושים? העל המלך אתם מורידים? ואשיב אותם דבר ואומר להם, אלוהי השמיים הוא יצליח לנו ואנחנו עבדיו, נקום ובנינו, ולכן אין חלק וצדקה וזיכרון בירושלים. פרק ג'. ויקום אל ישיב הכהן הגדול ואחיו הכהנים, ויבנו את שער הצון, המה קידשוהו, ויעמידו דלתותיו, ועד מגדל המאה קידשוהו, עד מגדל חננאל. ועל ידו בנו אנשי ירחו, ועל ידו בנה זכור בן אמרי. ואת שער הדגים בנו בני הסנאה, המה קרוהו, ויעמידו דלתותיו, מנעוליו ובריחיו. ועל ידם החזיק מרמות בן אוריה בן הקוץ, ועל ידם החזיק משולם בן ברכיה בן משזבאל, ועל ידם החזיק צדוק בן בענה, ועל ידם החזיקו התקועים, ואדיריהם לא הביאו צברם בעבודת אדוניהם. ואת שער הישנה החזיקו יוידע בן פסח ומשולם בן בסודיה, הם קרוהו ויעמידו דלתותיו ומנעוליו ובריחיו.
ועל ידם החזיק מלטיה הגבעוני וידון המרונותי, אנשי גבעון והמצפה, וכיסא פחת עבר הנהר. על ידו החזיק עוזיאל בן חריה צורפים, ועל ידו החזיק חנניה בן ארקחים, ויעזבו ירושלים עד החומה הר רחבה. ועל ידם החזיק רפאיה בן חור, שר חצי פלך ירושלים. ועל ידם החזיק ידעיה בן חרומף ונגד ביתו, ועל ידו החזיק חתוש בן חשבניה. מידה שנית החזיק מלכיה בן חרים, והשוב בן פחת מואב, ואת מגדל התנורים. ועל ידו החזיק שלום בן הלוחש, שר חצי פלך ירושלים, הוא ובנותיו. את שער הגיא החזיק חנון ויושבי זנוח, המה בנוהו ויעמידו דלתותיו, מנעוליו ובריחיו, ואלף אמה בחומה עד שער השפות. ואת שער האשפות החזיק מלכיה בן רחב, שר פלך בית הכרם. הוא יבננו ויעמיד דלתותיו, מנעוליו ובריחיו. ואת שער העין החזיק שמלון בן כל חוזה, שר פלך המצפה. הוא יבננו ויתללנו ויעמיד דלתותיו, מנעוליו ובריחיו. ואת חומת ברכת השלח לגן המלך ועד המעלות היורדות מעיר דוד. אחריו החזיק נחמיה בן עזבוק, שר חצי פלך בצור, עד נגד קברי דוד ועד הברכה העשויה ועד בית הכיפורים. אחריו החזיקו הלוויים רחום בן בני, על ידו החזיק חשביה שר חצי פלך קעילה לפלקו. אחריו החזיקו אחיהם בבי בן חנדד, שר חצי פלך קעילה. ויחזק על ידו עזר בן ישוע, שר המצפה, מידה שנית מנגד עלות הנשק המקצוע. אחריו החזיק ברוך בן זכאי, מידה שנית מן המקצוע עד פתח בית אלישיב הכהן הגדול. אחריו החזיק מרמות בן אוריה בן הקוץ, מידה שנית מפתח בית אלישיב ועד תכלית בית אלישיב. ואחריו החזיקו הכהנים אנשי הכיכר. אחריו החזיק בנימין וחשוב נגד ביתם. אחריו החזיק עזריה בן מעשיה בן ענניה אצל ביתו. אחריו החזיק בינוי בן חנדד, מידה שנית מבית עזריה עד המקצוע ועד הפינה. פלל בן עוזאי מנגד המקצוע והמגדל, היוצא מבית המלך העליון אשר לחצר המטרה. אחריו פדיה בן פרעוש, והנתינים היו יושבים באופל עד נגד שער המים למזרח והמגדל היוצא. אחריו החזיקו התקועים מידה שנית מנגד המגדל הגדול היוצא ועד חומת האופל. מעל שער הסוסים החזיקו הכהנים איש לנגד ביתו. אחריו החזיק צדוק בן אימר נגד ביתו. ואחריו החזיק שמעיה בן שכניה שומר שער המזרח. אחריו החזיק חנניה בן שלמיה וחנון בן צלף השישי מידה שני. אחריו החזיק משולם
בן ברכיה נגד נשקתו. אחריו החזיק מלכיה בן עצוריפי עד בית הנתינים והרוכלים נגד שער המפקד ועד עליית הפינה. ובין עליית הפינה לשער הצון החזיקו הצורפים והרוכלים. ויהי כאשר שמע סנבלת כי אנחנו בונים את החומה, וייחר לו וייחעס הרבה וילעג על היהודים. ויומר לפני אחיו וחיל שומרון ויומר, מה היהודים האמללים עושים? היעזבו להם? היזבחו? היחלו ביום? היחיו את האבנים מערמות העפר והמה שרופות? ותוביה העמוני אצלו ויומר, גם אשר הם בונים, אם יעלה שועל ופרץ חומת אבניהם, שמע אלוהינו כי היינו בוזה, והשב חרבתם אל ראשם, ותלם לביזה בארץ שביה, ואל תחס על עוונם, וחטאתם מלפניך אל תמחה, כי הכעיסו לנגד הבונים. ונבנה את החומה, ותקשר כל החומה עד חציה, ויהי לב לעם לעשות. פרק ד'. ויהי כאשר שמע סנבלת וטוביה והערבים והעמונים והאשדודים כי עלתה ארוחה לחומות ירושלים, כי החלו הפרוצים להסתתן, וייחר להם מאוד. ויקשרו כולם יחדיו לבוא להילחם בירושלים ולעשות לו תועה. ונתפלל אלוהינו ונעמיד משמר עליהם יומם ולילה מפניהם. ויאמר יהודה, כשל כוח הסבל והעפר הרבה, ואנחנו לא נוכל לבנות בחומה. ויאמרו צרינו, לא ידעו ולא יראו עד אשר נבוא אל תוכם והרגנו, והשבטנו את המלאכה. ויהי כאשר באו היהודים היושבים אצלם, ויאמרו לנו 10 פעמים מכל המקומות אשר תשובו עלינו, ואעמיד מתחתיות למקום מאחרי לחומה בצחיחים, ואעמיד את העם למשפחות עם חרבותיהם, רומחיהם וקשתותיהם. וארא ואקום ואומר אל החורים ואל הסגנים ואל יתר העם, אל תראו מפניהם את אדוני הגדול והנורא, זכורו והילחמו על אחיכם, בניכם ובנותיכם, נשיכם ובתיכם. ויהי כאשר שמעו אויבינו כי נודע לנו, ויפר האלוהים את עצתם, ונשוב כולנו אל החומה איש אל מלאכתו. ויהי מן היום ההוא, חצי נערי עושים במלאכה וחציים מחזיקים, והרמחים המגינים והקשתות והשריונים והשרים אחרי כל בית יהודה, הבונים בחומה והנוסעים בסבר עומסים, באחת ידו עושה במלאכה ואחת מחזק את השלח, והבונים איש חרבו אסורים על מודניו ובונים, והתוקע בשופר אצלי. ואומר אל החורים ואל הסגנים ואל יתר העם, המלאכה הרבה ורחבה, ואנחנו נפרדים על החומה, רחוקים איש מאחיו. במקום אשר תשמעו את כל השופר, שמה תקבצו אלינו,
אלוהינו יילחם לנו. ואנחנו עושים במלאכה, וחציים מחזיקים ברמחים מעלות השחר עד צד הכוכבים. גם בעת ההיא אמרתי לעם, איש ונערו ילינו בתוך ירושלים, והיו לנו הלילה משמר והיום מלאכה, ואין אני ואחי ונערי ואנשי המשמר אשר אחריי, אין אנחנו פושטים בגדנו, איש שלחו המים. פרק ה. ותהי צעקת העם ונשיהם גדולה אל אחיהם היהודים, ויש אשר אומרים, בנינו ובנותינו אנחנו רבים, וניקחה דגן ונוכלה ונחיה. ויש אשר אומרים, שדותינו וכרמנו ובתינו אנחנו עורבים, וניקחה דגן ברעב. ויש אשר אומרים, לבינו כסף למידת המלך, שדותינו וכרמנו, ועתה כבשר אחינו בשרנו, כבניהם בנינו, והנה אנחנו חובשים את בנינו ואת בנותינו לעבדים, ויש מבנותינו נכבשות ואין לאל ידינו, ושדותינו וכרמנו לאחרים. ויחר לי מאוד כאשר שמעתי את זעקתם ואת הדברים האלה, וימלך ליבי עליי, ואריבה את החורים ואת הסגנים, ואומרה להם, משה איש באחיו אתם נושים, ואתן עליהם קהילה גדולה. ואומרה להם, אנחנו קנינו את אחינו היהודים הנמכרים לגויים כדבנו, וגם אתם תמכרו את אחיכם ונמכרו לנו. ויחרישו ולא מצאו דבר, ואומר, לא טוב הדבר אשר אתם עושים. הלא ביראת אלוהינו תלכו, מחרפת הגויים אויבינו. וגם אני, אחי ונערי נושים בהם כסף ודגן, נעזבנה את המשה הזה. השיבו נא להם כהיום שדותיהם, כרמיהם, זיתיהם ובתיהם, ומעט הכסף והדגן, התירוש והיצהר אשר אתם נושים בהם. ויאמרו, נשיב ומהם לא נבקש, כן נעשה כאשר אתה אומר. ויקרא את הכהנים ואשביעם לעשות כדבר הזה, גם חוצני נערתי באומרה. ככה ינער האלוהים את כל האיש אשר לא יקים את הדבר הזה מביתו ומגיעו, וככה יהיה נעור ורק. ויאמרו כל הקהל אמן, ויהללו את אדוני, ויעש העם כדבר הזה. גם מיום אשר ציווה אותי להיות בחם בארץ יהודה, משנת 20 ועד שנת 32 לארתחשסת המלך, שנים 12, אני ואחי לחם הפחה לא אכלתי, והפחות הראשונים אשר לפניי הכבידו על העם, ויקחו מהם בלחם ויין אחר כסף שקלים 40. גם נעריהם שלטו על העם, ואני לא עשיתי כן מפני יראת אלוהים. וגם במלאכת החומה הזאת החזקתי, ושדה לא קנינו, וכל נערי קבוצים שם על המלאכה. והיהודים והסגנים 150 איש, והבאים אלינו מן הגויים אשר סביבותינו על שולחני. ואשר היה
נעשה ליום אחד, שור אחד, צון שש ברורות, וציפורים נעשו לי, ובין 10 ימים בכל יין להרבה, ועם זה לחם הפכה לא ביקשתי, כי חבדה העבודה על העם הזה. זכרה לי אלוהי לטובה כל אשר עשיתי על העם הזה. פרק ו'. ויהי כאשר נשמע לסנבלת וטוביה ולגשם הערבי וליתר אויבינו, כי בניתי את החומה ולא נותר בה פרץ, גם עד העת ההיא דלתות לא העמדתי בשערים. וישלח סנבלת וגשם אליי לאמור, לך בני ועדה יחדיו בכפירים בבקעת עונו, והם חושבים לעשות לי רעה. ואשלחה עליהם מלאכים לאמור, מלאכה גדולה אני עושה ולא אוכל לרדת. למה תשבט המלאכה כאשר ארפה וירדתי עליכם? וישלחו אליי כדבר הזה 4 פעמים, ואשיב אותם כדבר הזה. וישלח אליי סנבלת כדבר הזה 5 את נערו, ואיגרת פתוחה בידו. כתוב בה, בגויים נשמע וגשמו אומר, אתה והיהודים חושבים למרוד, על כן אתה בונה החומה, ואתה הווה להם למלך כדברים האלה. וגם נביאים העמדת לקרוא עליך בירושלים לאמור, מלך ביהודה, ואתה ישמע למלך כדברים האלה, ואתה לך ונבעצה יחדיו. ואשלחה אליו לאמור, לא נהיה כדברים האלה אשר אתה אומר, כי מלבך אתה בודם, כי כולם מיראים אותנו לאמור, ירפו ידיהם מן המלאכה ולא תעשה, ואתה חזק את ידי. ואני באתי בית שמעיה בן דליה בן מהתב אל, והוא עצור, ויומר, נבעד אל בית האלוהים אל תוך ההיכל, ונסגרה דלתות ההיכל, כי באים להורגך, ולילה באים להורגך. ואומרה, האיש כמוני יברח, ומי כמוני אשר יבוא אל ההיכל בחי? לא אבוא. ואכירה, והנה לא אלוהים שלחו, כי הנבואה דיבר עליי, וטוביה וסנבלת שכרו, למען שכור הוא, למען עירה, ואעשה כן, וחטאתי, והיה להם לשם רע, למען יחרפוני. זוכרה אלוהי לטוביה ולסנבלת כמעשיו אלה, גם לנועדיה הנביאה וליתר הנביאים אשר היו מיראים אותי. ותשלם החומה 25 באלול, 52 יום. ויהי כאשר שמעו כל אויבינו, ויראו כל הגויים אשר סביבותינו, ויפלו מאוד בעיניהם, וידעו כי מאת אלוהינו נעשתה המלאכה הזאת. גם בימים ההם מרבים חורי יהודה, אגרותיהם הולכות על טוביה, ואשר לטוביה באות עליהם. כי רבים ביהודה בעלי שבועה לו, כי חתן הוא לשכניה בן ערך, ויהוחנן בנו לקח את בת משולם בן ברכיה. גם טובותיו היו אומרים לפניי, ודבריי היו מוציאים לו, איגרות שלח טוביה ליראל. פרק ז'.
ויהי כאשר נבנתה החומה, ואעמיד הדלתות, ויפקדו השוערים והמשוררים והלוויים, ואצווה את חונני אחי ואת חנניה שר הבירה על ירושלים, כי הוא כאיש אמת וירא את האלוהים מרבים. ואומר להם, לא יפתחו שערי ירושלים עד חום השמש, ועד הם עומדים יגיפו הדלתות ואחוזו, והעמד משמרות יושבי ירושלים, איש במשמרו ואיש נגד ביתו. והעיר רחבת ידיים וגדולה, והעם מעט בתוכה, ואין בתים בנויים. וייתן אלוהי אל ליבי, ואקבצה את החורים ואת הסגנים ואת העם להתייחס, ואמצא ספר היחס העולים בראשונה, ואמצא כתוב בו, אלה בני המדינה העולים משבי הגולה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, וישובו לירושלים וליהודה איש לעירו. הבאים עם זרובבל, ישוע, נחמיה, עזריה, רעמיה, נחמני, מרדכי, בלשן, מספרת בגבי, נחום בענה, מספר אנשי עם ישראל, בני פרעוש 2,172, בני שפטיה 372, בני ארח 652, בני פחת מואב, לבני ישוע ויואב 2,818, בני אלם 1,254, בני זתו 845, בני זכאי 760, בני וינוי 648, בני וווי 628, בני עזגד 2,322, בני אדוניקם 667, בני ויגבי 2,067, בני עדים 655, בני עתר לחזקיה 98, בני חשוב 328, בני וצאי 324, בני חריף 112, בני גבעון 95, אנשי בית לחם ונטופה 188, אנשי ענתות 128, אנשי בית עזמוות 42, אנשי קריית יערים, כפירה ובארות 743, אנשי הרמה וגבה 621, אנשי מכמס 122, אנשי בית אל והעי 123, אנשי נבו אחר 52, בני אלם אחר 1,254, בני חרים 320, בני ירחו 345, בני לוד חדיד ואונו 721, בני סנאה 3,930, הכהנים, בני ידעיה לבית ישוע 973, בני אימר 1,052, בני פשחור 1,247, בני חרים 1,017, הלוויים, בני ישוע לקדמיאל מבני להודייבה 74, המשוררים, בני אסף 148, השוערים, בני שלום, בני עתר, בני תלמון, בני עקוב, בני חתיתה, בני שובי 138, המנתינים, בני ציחה, בני חשופה, בני טבעות, בני קרוס, בני סיעה, בני פדון, בני לבנה, בני חדבה, בני שלמי, בני חנן, בני גדל, בני גחר,
בני ראיה, בני רצים, בני נקודה, בני גזם, בני עוזה, בני עשייה, בני וסי, בני מעונים, בני נפיסים, בני וקבוק, בני חקופה, בני חרחור, בני וצלית, בני מחידה, בני חרשה, בני ברקוס, בני סיסרה, בני תמח, בני נציח, בני חטיפה, בני עבדי שלמה, בני סוטאי, בני סופרת, בני פרידה, בני יעלה, בני דרכון, בני גידל, בני שפתיה, בני חדיל, בני בוחרת הצבעים, בני אמון, כל הנתינים ובני עבדי שלמה, 392. ואלה העולים מתל מלח, תל חרשה, קירוב, אדון ואימר, ולא יאכלו להגיד בית אבותם וזרעם עם מישראל הם. בני דליה, בני טוביה, בני נקודה, 642. ומן הכהנים, בני חוביה, בני הקוץ, בני ברזילי, אשר לקח מבנות ברזילי הגלעדי אישה, ויקרא על שמם. אלה ביקשו חטבם המתייחסים ולא נמצא, ויגואלו מן הכהונה, ויאמר התרשעת להם, אשר לא יאכלו מקודש הקודשים עד עמוד הכהן לאורים ותומים. כל הקהל כאחד, 4,360, מלבד עבדיהם ואמהותיהם, אלה 7,337, ולהם משוררים ומשוררות 245, גמלים 435, חמורים 6,720, ומקצת ראשי האבות נתנו למלאכה. התרשעת נתן לאוצר זהב דרכמונים 1,000, מזרקות 50, קוטנות כהנים 3,500. ומראשי האבות נתנו לאוצר המלאכה זהב דרכמונים 2,000, וכסף מנים 2,200. ואשר נתנו שארית העם, זהב דרכמונים 2,000, וכסף מנים 2,000, וחותנות כהנים 67. וישבו הכהנים והלוויים והשוערים והמשוררים ומן העם והנתינים וכל ישראל בעריהם. ויגע החודש השביעי ובני ישראל בעריהם. פרק ח'. ויאספו כל העם כאיש אחד אל הרחוב אשר לפני שער המים, ויאמרו לעזרא הסופר להביא את ספר תורת משה אשר ציווה אדוני את ישראל. ויביא עזרא הכהן את התורה לפני הקהל, מאיש ועד אישה, וכל מבין לשמוע ביום אחד לחודש השביעי. ויקרא בו לפני הרחוב אשר לפני שער המים, מן האור עד מחצית היום, נגד האנשים והנשים והמבינים ואוזני כל העם אל ספר התורה. ויעמוד עזרא הסופר על מגדל עץ אשר עשו לדבר, ויעמוד אצלו מתתיה ושמע ואניה ואוריה וחלקיה ומעשיה על ימינו, ומסמונו בדיה ומישאל ומלכיה וחשום וחשבדנה זכריה משולם. ויפתח עזרא הספר לעיני כל העם, כי מעל כל העם היה, וכפתחו עמדו כל העם. ויברך עזרא את אדוני האלוהים הגדול, ויענו כל העם אמן אמן במו על ידיהם. ויקדו וישתחוו לאדוני אפיים ארצה. וישוע ובני ושרביה ימין עקוב שבתאי הודיה
מעשיה, קליטה, עזריה, יוזבת, חנן, בליה והלוויים, מבינים את העם לתורה והעם על עומדם. ויקראו בספר בתורת האלוהים מפורש, ושום שכל ויבינו במקרא. ויומר נחמיה הוא התרשעתה, ועזרא הכהן הסופר, והלוויים המבינים את העם לכל העם. היום קדוש הוא לאדוני אלוהיכם, אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומעם את דברי התורה. ויומר להם, לכו איכלו משמנים ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, כי קדוש היום לאדוננו, ואל תעצבו, כי חדוות אדוני היא מעוזכם. והלוויים מחשים לכל העם למור, הסו, כי היום קדוש, ואל תעצבו. וילכו כל העם לאכול ולשתות ולשלח מנות, ולעשות שמחה גדולה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. וביום השני נאספו ראשי האבות לכל העם, הכהנים והלוויים, אל עזרא הסופר, ולהשכיל אל דברי התורה. וימצאו כתוב בתורה אשר ציווה אדוני ביד משה, אשר ישבו בני ישראל בסוכות בחג בחודש השביעי. ואשר ישמיעו ויעבירו קול בכל עריהם ובירושלים לאמור, צאו ההר והביאו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי הדס ועלי תמרים ועלי עץ אבות לעשות סוכות ככתוב. ויצאו העם ויביאו ויעשו להם סוכות איש על גגו ובחצרותיהם ובחצרות בית האלוהים וברחוב שער המים וברחוב שער אפרים. ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות, וישבו בסוכות, כי לא עשו מימי ישוע בן נון כן בני ישראל עד היום ההוא. ותהי שמחה גדולה מאוד. ויקרא בספר תורת האלוהים יום ביום, מן היום הראשון עד היום האחרון. ויעשו חג שבעת ימים, וביום השמיני עצרת כמשפט. פרק ט. וביום 24 לחודש הזה נאספו בני ישראל בצום ופסקים, ואדמה עליהם. ויבדלו זרע ישראל מכל בני נחר, ויעמדו ויתבדו על חטאותיהם ועוונות אבותיהם. ויקומו על עומדם, ויקראו בספר תורת אדוני אלוהיהם רביעית היום, ורביעית מתבדים ומשתחווים לאדוני אלוהיהם. ויקום על מעלה הלוויים ישוע ובני קדמיאל, שבניה, בוני, שרביה, בני, חנני, ויזעקו בקול גדול אל אדוני אלוהיהם. ויאמרו הלוויים ישוע וקדמיאל, בני, חשבניה, שרביה, הודיה, שבניה, פתחיה, קומו ברכו את אדוני אלוהיכם מן העולם עד העולם, ויברכו שם כבודך ומרומם על כל ברכה ותהילה. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים וכל צבעם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים.
אתה הוא אדוני האלוהים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כסדים ושמת שמו אברהם ומצאת את לבבו נאמן לפניך וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני החיתי האמורי והפריזי והיבוסי והגרגשי לתת לזרעו ותקם את דבריך כי צדיק אתה ותרא את עוני אבותינו במצרים ואת זעקתם שמעת על ים סוף ותיתן אותות ומופתים בפרעו ובכל עבדיו ובכל עם ארצו כי ידעת כי הזידו עליהם ותעש לך שם כהיום הזה והים בקעת לפניהם ויעברו בתוך הים ביבשה ואת רוטפיהם השלחת במצולות כמו אבן במים עזים ובעמוד ענן הנחיתם יומם ובעמוד אש לילה להאיר להם את הדרך אשר ילכו בה ועל הר סיני ירדת ודבר עמהם משמיים ותיתן להם משפטים ישרים ותורות אמת חוקים ומצוות טובים ואת שבת קודשך הודעת להם ומצוות וחוקים ותורה ציווית להם ביד משה עבדך ולחם משמיים נתת להם לרעבם ומים מסלע הוצאת להם לצמאם ותאמר להם לבוא לרשת את הארץ אשר נשאת את ידך לתת להם והם ואבותינו הזידו ויקשו את עורפם ולא שמעו אל מצוותיך וימענו לשמוע ולא זכרו נפלאותיך אשר עשית עמהם ויקשו את עורפם ויתנו ראש לשוב לעבדותם במרים ואתה אלוה סליחות חנון ורחום ערך אפיים ורב חסד ולא עזבתם אף כי עשו להם עגל מסכה ויאמרו זה אלוהיך אשר העלך ממצרים ויעשו נאצות גדולות ואתה ברחמך הרבים לא עזבתם במדבר את העמוד הענן לא שר מעליהם ביומם להנחותם בהדרך ואת עמוד האש בלילה להאיר להם ואת הדרך אשר ילכו בה ורוחך הטובה נתת להשכילם ומנחה לא מנעת מפיהם ומים נתת להם לצמאם וארבעים שנה קלקלתם במדבר לא חסרו סלמותיהם לא בלו ורגליהם לא בצגו ותיתן להם ממלכות בעממים ותחלקם לפאה וירשו את ארץ סיחון ואת ארץ מלך חשבון ואת ארץ עוג מלך הפשן וביניהם הרבית ככוכבי השמיים ותביאם אל הארץ אשר אמרת לאבותיהם לבוא לרשת ויבואו הבנים וירשו את הארץ ותכנע לפניהם את יושבי הארץ הכנענים ותיתנם בידם ואת מלכיהם ואת עמני הארץ לעשות בהם כרצונם וילכדו ערים בצורות ואדמה שמנה וירשו בתים מלאים כל טוב בורות חצובים כרמים וזיתים ועץ מאכל לרוב ויוכלו וישבעו וישמינו ויתעדנו בטובך הגדול ויאמרו וימרדו בך וישליחו את תורתך אחרי גבם ואת נביאיך הרבו אשר העידו בם להשיבם אליך
ויעשו נאצות גדולות, ותתנם ביד שריהם, ויצרו להם, ובעת צרתם יצעקו אליך, ואתה משמיים תשמע, וכרחמך הרבים תיתן להם מושיעים, ויושיעום מיד צריהם. ותח להם, ישובו לעשות רע לפניך, ותעזבן ביד אויביהם, וירדו בהם, וישובו ויזעקוך, ואתה משמיים תשמע, ותצילם כרחמך רבות עתים. ותעד בהם להשיבם אל תורתך, והמה הזידו ולא שמעו למצוותך, ובמשפטך חטאו בם אשר יעשה אדם וחיה בהם, ויתנו חטף שוררת, ועורפם הקשו ולא שמעו. ותמשוך עליהם שנים רבות, ותעד בם ברוחך ביד נביאיך ולא האזינו, ותתנם ביד עמי הארצות. וברחמך הרבים לא עשיתם קלה ולא עזבתם, כי אל חנון ורחום אתה. ואתה אלוהינו, האל הגדול הגיבור והנורא, שומר הברית והחסד, אל ימעט לפניך את כל הדלאה אשר מצעדנו למלאכנו, לשרנו ולכהננו ולנביאנו ולאבותינו ולכל עמך, מימי מלכי אשור עד היום הזה. ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. ואת מלאכנו, שרנו, כהננו ואבותינו לא עשו תורתך, ולא הקשיבו אל מצוותך ולעדותך אשר העדות בהם. והם במלכותם ובטובך הרב אשר נתת להם, ובארץ הרחבה והשמנה אשר נתת לפניהם, לא עבדוך ולא שבו ממעלליהם הרעים. הנה אנחנו היום עבדים, והארץ אשר נתת לאבותינו לאכול את פריה ואת טובה, הנה אנחנו עבדים עליה. ותבואתה מרבה למלאכים אשר נתת עלינו בחטאותינו, ועל גביליותינו מושלים ובמהמתנו כרצונם, ובצרה גדולה אנחנו. פרק י. ובכל זאת אנחנו קוראים אמנה וחותמים, ועל החתום שרנו, לוויינו, כהננו. ועל החתומים נחמיה התרשתה, בן חחליה וצדקיה, סריה עזריה ירמיה, פחשור אמריה מלכיה, חדוש שבניה מלוך, חרים מרמות עובדיה, דניאל גינטון ברוך, משולם אביה מימין, מעזיה בלגי שמעיה. אלה הכהנים. והלוויים, וישוע בן עזניה, בינוי מבני חנדד קדמיאל, ואחיהם שבניה, אודיה, קליטה, פלאיה, חנן, מיכה, רחוב, חשביה, זכור, שרביה, שבניה, הודיה, וני, בנינו. ראשי העם, פרעוש, פחת מואב, עלם, זדו, בני, בוני, עזגת, בוואי, אדוניה, בגוואי, עדין, עתר, חזקיה, עזור, עודיה, חשום, בצי, חריף, ענתות, נוואי, מטביעש, משולם, חזיר, משזב אל, צדוק, ידוע, פלטיה, חנן, עניה, חושיה, חנניה, חשוב, הלוחש, בלחה, שובק, רחום, חשבנה, מעשיה, ואחיה, חנן, ענן, מלוך, חרים, בענה.
ושאר העם, הכהנים הלוויים, השוערים, המשוררים, הנתינים וכל הנבדל מעמי הארצות אל תורת האלוהים. נשיהם, בניהם ובנותיהם, כל יודע מבין, מחזיקים על אחיהם, על דיריהם, ובאים באלה ובשבועה ללכת בתורת האלוהים אשר ניתנה ביד משה עבד האלוהים, ולשמור ולעשות את כל מצוות אדוני אדוננו ומשפטיו וחוקיו. ואשר לא ניתן בנותינו לעמי הארץ, ואת בנותיהם לא ניקח לבנינו, ועמי הארץ המביאים את המקחות וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת וביום קודש, וניטוש את השנה השביעית ומשה כל יד. והעמדנו עליהם מצוות לתת עלינו שלישית השקל בשנה לעבודת בית אלוהינו, ללחם המערכת ומנחת התמיר ולעולת התמיר, השבתות והחודשים למועדים ולקודשים ולחטאות, לכפר על ישראל וכל מלאכת בית אלוהינו. והגורלות הפלנו על קורבן העצים, הכהנים הלוויים והעם, להביא לבית אלוהינו, לבית אבותינו, לעתים מזומנים שנה ושנה, לבער על מזבח אדוני אלוהינו ככתוב בתורה, ולהביא את ביקורי אדמתנו וביקורי כל פרי כל עץ שנה ושנה לבית אדוני, ואת בכורות בנינו ובהמתנו ככתוב בתורה, ואת בכורי בקרנו וצוננו להביא לבית אלוהינו, לכהנים המשרתים בבית אלוהינו, ואת ראשית עריסותינו ותרומותינו ופרי כל עץ, כי ראש ויצהר נביא לכהנים אל לשחוט בית אלוהינו, ומעשר אדמתנו ללוויים, והם הלוויים המעשרים בכל ערי עבודתנו. והיה הכהן בן אהרון עם הלוויים בעשר הלוויים, והלוויים יעלו את מעשר המעשר לבית אלוהינו אל הלשכות לבית האוצר. כי אל הלשכות יביאו בני ישראל ובני הלוי את תרומת הדגן, התירוש והיצהר, ושם כלי המקדש, והכהנים המשרתים והשוערים והמשוררים, ולא נעזוב את בית אלוהינו. פרק י' א'. וישבו שרי העם בירושלים, ושאר העם הפילו גורלות להביא אחד מן העשרה לשבת בירושלים עיר הקודש, ותשע הידות בערים. ויברכו העם לכל האנשים המתנדבים לשבת בירושלים, ואל ראשי המדינה אשר ישבו בירושלים, וערי יהודה ישבו איש באחוזתו בעריהם ישראל, הכהנים והלוויים והנתינים ובני עבדי שלמה. ובירושלים ישבו מבני יהודה ומבני בנימין, מבני יהודה עתיה בן עוזיה בן זכריה בן אמריה בן שפטיה בן מהללאל מבני בארץ, ומעשיה בן ברוך בן כל חוזה בן חזיה בן עדיה בן יויריב בן זכריה בן השילוני, כל בני פרץ היושבים בירושלים 468 אנשי חיל. ואלה בני בנימין: סלו בן משולם בן יועד בן פדיה בן קוליה בן מעשיה בן איקיאל בן ישעיה,
ואחריו גבי סלי 928, ויואל בן זכרי הקיד עליהם, ויהודה בן הסנואה על העיר משנה. מן הכהנים ידעיה בן יויריב, יכין, סריה בן חלקיה, בן משולם, בן צדוק, בן מריות, בן אחיתוב נגיד בית האלוהים. ואחיהם עושי המלאכה לבית 822, ועדיה בן ירוחם, בן פלליה, בן אמצי, בן זכריה, בן פשחור, בן מלכיה. ואחיו ראשים לאבות 242, ועמשסי בן עזראל, בן אחזי, בן משילמות, בן אימר. ואחיהם גיבורי חיל 128, ופקיד עליהם זבדיאל בן הגדולים. ומן הלוויים שמעיה בן חשוב, בן עזריקם, בן חשביה, בן בוני, ושבתאי ויוזבד על המלאכה החיצונה לבית האלוהים מראשי הלוויים. ומתניה בן מיכה, בן זבדי, בן אסף ראש התחילה, יהודה לתפילה, ובקבוקיה משני מאחיו, ועבדה בן שמוע, בן גלל, בן ידודון. כל הלוויים בעיר הקודש 284. והשוערים עקוב, תלמון ואחיהם השומרים בשערים 172. ושאר ישראל הכהנים הלוויים בכל ערי יהודה איש בנחלתו. והנתינים יושבים בעופל, וציחה וגשפה על הנתינים. ופקיד הלוויים בירושלים עוזי בן בני, בן חשביה, בן מתניה, בן מיכה, מבני אסף המשוררים לנגד מלאכת בית האלוהים. כי מצוות המלך עליהם ואמנה על המשוררים דבר יום ביומו. ופתחיה בן משזבאל, מבני זרח, בן יהודה, ליד המלך לכל דבר לעם. ואל החצרים בשדותם, מבני יהודה ישבו בקריית הארבע, ובנותיה, ובדיבון, ובנותיה, ובקבצאל בחצריה, ובישוע, ובמולדה, ובבית פלט, ובחצר שועל, ובבאר שבע, ובנותיה, ובציקלד, ובמכונה, ובבנותיה, ובעין רימון, ובצורעה, ובירמות, זנוח, עדולם, וחצריהם, לחיש וסדותיה, עזקה, ובנותיה, ויחנו מבאר שבע עד גהינום. ובני בנימין מגבע, מכמס ועיה, ובית אל ובנותיה, ענתות, נוב, ענניה, חצור, רמה, גדיים, חדיד, צבועים, נבלת, לוד ואונו, גה החרשים. ומן הלוויים מחלקות יהודה לבנימין. פרק י"ב. ואלה הכהנים והלוויים אשר עלו עם זרובבל בן שאלתיאל, וישוע, סריה, ירמיה, עזרא, אמריה, מלוך, חדוש, שכניה, רחום, מרמות, עידו, גנטוי, אביה, מימין, מעדיה, בלגה, שמעיה ויויריב, ידעיה, סלו, עמוק, חלקיה, ידעיה. אלה ראשי הכהנים ואחיהם בימי ישוע. והלוויים ישוע, בן נוי, קדמיאל, שרביה, יהודה, מתניה, על הועדות הוא ואחיו. ובקבוקיה ועוני,
אחיהם לנגדם למשמרות. וישוע הוליד את יויקים, ויויקים הוליד את אלישיב, ואלישיב את יוידע, ויוידע הוליד את יונתן, ויונתן הוליד את ידוע. ובימי יויקים היו כהנים ראשי האבות, לישריה מריה, לירמיה חנניה, לעזרא משולם, לאמריה יהוחנן, למליחו יונתן, לשבניה יוסף, לחרים עדנה, למריות חלקי, לעידו זכריה, לגנתון משולם, לאביה זכרי, למנימין למועביה בלתי, לבלגה שמוע, לשמעיה יהונתן, וליו יריב מתנאי, לידעיה עוזי, לסלי קלי, לעמוק עבר, לחלקיה חשביה, לידעיה נתנאל. הלוויים בימי אלישיב, יוידע ויוחנן וידוע, כתובים ראשי אבות, והכהנים על מלכות דריאבש הפרסי, בני לוי ראשי האבות, כתובים על ספר דברי הימים, ועד ימי יוחנן בן אלישיב. וראשי הלוויים, חשביה, שרביה, וישוע בן קדמיאל, ואחיהם לנגדם, להלל להודות במצוות דוד, איש האלוהים, משמר לעומת משמר. מתניה ובקבוקיה, עובדיה משולם, תלמון, עקוב, שומרים שוערים, משמר באסופי השערים. אלה בימי יויקים, בן ישוע, בן יוצדק, ובימי נחמיה הפחה, ועזרא הכהן הסופר. ובחנוכת חומת ירושלים, ביקשו את הלוויים מכל מקומותם להביאם לירושלים, לעשות חנוכה ושמחה ובתודות ובשיר, בצלתיים, נבלים ומכינורות. ויאספו בני המשוררים, ומן הכיכר סביבות ירושלים, ומן חצרי נטופתי, ומבית הגלגל ומסדות גבע ועזמוות, כי חצרים בנו להם המשוררים סביבות ירושלים. ויתהרו הכהנים והלוויים, ויתהרו את העם ואת השערים ואת החומה. ואעלה את שרי יהודה מעל לחומה, ואעמידה שתי תודות גדולות ותהלוכות לימין מעל לחומה, לשער האשפות. וילך אחריהם הושעיה וחצי שרי יהודה, ועזריה, עזרא ומשולם, יהודה ובנימין ושמעיה וירמיה. ומבני הכהנים בחצוצרות, זכריה בן יונתן, בן שמעיה, בן מתניה, בן מיכיה, בן זכור, בן אסף. ואחיו שמעיה ועזראל, מיללי, גיללי, מעי, נתנאל ויהודה, חנני בכלי שיר דוד איש האלוהים, ועזרא הסופר לפניהם. ועל שער העין ונגדם עלו על מעלות עיר דוד במעלה לחומה, מעל לבית דוד ועד שער המים מזרח. והתודה השנית ההולכת למול, ואני אחריה, וחצי העם מעל להחומה, מעל למגדל התנורים ועד החומה הרחבה, ומעל לשער אפרים, ועל שער הישנה, ועל שער הדגים, ומגדל חננאל, ומגדל המאה, ועד שער הצון, ועמדו בשער המטרה. ותעמודנה שתי התודות בבית האלוהים, ואני וחצי הסגנים עמי.
והכהנים אליקים, מעשיה, מנימין, מיכיה, אל יוענאי, זכריה, חנניה, בחצוצרות, ומעשיה, ושמעיה, ואלעזר, ועוזי, ויוחנן, ומלכיה, ועלם, ועזר, וישמיעו המשוררים, ויזרחיה הפקיד. ויזבחו ביום ההוא זבחים גדולים, וישמחו, כי האלוהים שמחם שמחה גדולה, וגם הנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. ויפקדו ביום ההוא אנשים על הנשכות לאוצרות לתרומות, לראשית ולמעשרות, לכנוס בהם לשדה הערים מנעות התורה לכהנים וללוויים, כי שמחת יהודה על הכהנים ועל הלוויים העומדים. וישמרו משמרת אלוהיהם ומשמרת התורה, והמשוררים והשוערים כמצוות דוד שלמה בנו, כי בימי דוד ואסף מקדם ראשי המשוררים, ושיר תהילה והודות לאלוהים. וכל ישראל בימי זרובבל ובימי נחמיה נותנים מניות המשוררים והשוערים דבר יום ביומו, ומקדישים ללוויים, והלוויים מקדישים לבני אהרון. פרק י"ג. ביום ההוא נקרא בספר משה באוזני העם, ונמצא כתוב בו, אשר לא יבוא עמוני ומואבי בקהל האלוהים עד עולם, כי לא קדמו את בני ישראל בלחם ובמים. ויזכור עליו את בלעם לקללו, ויהפוך אלוהינו הקללה לברכה, ויהי כשומעם את התורה, ויבדילו כל ערב מישראל. ולפני מזה אלישיב הכהן נתון בלשכת בית אלוהינו קרוב לתוביה, ויעש לו לשכה גדולה, ושם היו לפנים נותנים את המנחה הלבונה והכלים, ומעשר הדגן, התירוש והיצהר, מצוות הלוויים, והמשוררים והשוערים ותרומת הכהנים. ובכל זה לא הייתי בירושלים, כי בשנת 32 לארתחשסט מלך בבל באתי אל המלך, ולקץ ימים נשאלתי מן המלך. ואבוא לירושלים ואבינה ורעה אשר עשה אלישיב לטוביה לעשות לו משקה בחצרי בית האלוהים. וירע לי מאוד, ואשליחה את כל כלי בית טוביה החוץ מן הלשכה, ואומרה, ויתהרו הלשכות, ואשיבה שם כלי בית האלוהים את המנחה והלבונה. ואדעה כי מניות הלוויים לא ניתנה, ויברחו איש לשדהו הלוויים והמשוררים עושי המלאכה. ואריבה את הסגנים ואומרה, מדוע נעזב בית האלוהים? ואקבצם ואעמידם על עומדם, וכל יהודה הביאו מעשר הדגן והתירוש והיצהר לאוצרות, ואוצרה על אוצרות שלמיה הכהן וצדוק הסופר ופדיה מן הלוויים, ועל ידם חנן בן זכור בן מתניה, כי נאמנים נחשבו, ועליהם לחלוק לאחיהם. זוכרה לי אלוהי על זאת, ועל תמח חסדי אשר עשיתי בבית אלוהי ובמשמריו. בימים ההמה ראיתי ביהודה דורכים גיטות בשבת, ומביאים הערמות ועומסים על החמורים, ואף יין,
ענבים ותאנים וכל מסע, ומביאים ירושלים ביום השבת, ואעיד ביום נחרם צית. והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מכר, ומוכרים בשבת לבני יהודה ובירושלים. ואריבה את חורי יהודה, ואומרה להם, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים ומחללים את יום השבת? הלכו עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת, ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת. ויהי כאשר צללו שערי ירושלים לפני השבת, ואומרה, ויסגרו הדלתות, ואומרה, אשר לא יפתחום עד אחר השבת. ומנערי העמדתי על השערים, לא יבוא מסע ביום השבת. וילינו הרוכלים ומוכרי כל ממכר מחוץ לירושלים פעם ושתיים. ואעידה בהם ואומרה עליהם, מדוע אתם לנים נגד החומה? אם תשמעו, יד אשלח בכם. מן העת ההיא לא באו בשבת. ואומרה ללוויים אשר יהיו מתארים ובאים שומרים השערים לקדש את יום השבת, גם זאת זוכרה לי אלוהי וחוסה עליי כרוב חסדיך. גם בימים ההם ראיתי את היהודים הושיבו נשים אשדודיות, עמוניות, מואביות, וביניהם חצי מדבר אשדודית ואינם מכירים לדבר יהודית וכלשון עם ועם. ואריב עמם ואקללם ואקמהם אנשים ואמרתם ואשביעם באלוהים. אם תתנו בנותיכם לבניהם ואם תשאו מבנותיהם לבניכם ולכם, הלא על אלה חטא שלמה מלך ישראל, ובגויים הרבים לא היה מלך כמוהו ואהוב לאלוהיו היה. ויתנהו אלוהים מלך על כל ישראל, גם אותו החטיאו הנשים הנוכריות. ולכם הנשמע לעשות את כל הרעה הגדולה הזאת, למעול באלוהינו להושיב נשים נוכריות? מבני יוידע בן אלישיב הכהן הגדול, חתן לסנבלת החורונים, ואבריחהו מעלי. זוכרה להם אלוהי על גואלי הכהונה וברית הכהונה והלויים. ותיהרתים מכל נחר, ואעמידה משמרות לכהנים וללויים איש במלאכתו, ולקורבן העצים בעיתים מזומנות, ולביקורים זוכרה לי אלוהי לטובה.